חזירים בני חזירות מירושלים ממשיכים, מפעילים בכפייה את המזבלה שלהם, תוצרת ירושלים בתוך המוח שלי ובגוף, עושים לי דקירות בבוענים של הרגליים, בשתי הברכיים, בפי הטבעת, ובגב בצד ימין למעלה, כל פעם שהמגנט זז, וזמזומים בתוך המוח של אמא שלהם המטומטמת, החזירה עם ה-80% מהם, מעל 80% עם שגיאות כתיב, עושים לי כל היום במוח זמזומים, מתחתיות, פעם מפה, פעם מפה, פעם מפה, חזירים בני חזירות עם מחשבה, אני חושב שזה יעשה לי תגובות חשמליות, אני מסתכל על איזה ציפור, על עמודי חשמל, אז בעקבות זה שאני מסתכל עליה, רובני, רובני מצויית זה נקרא, ופעם אחת תפסתי אחד כזה, שמתי אותו בתוך כלוב, והוא התחיל לקפוץ, למעלה שעד שיצא לו דם מהראש, אז שחררתי אותו. אם לא הייתי משחרר אותו, הוא היה ככה קופץ עד שהוא היה מת. הוא לא יכול לחיות בשבי או איזה משהו. ציפור יפה, סוג של עורב כזה. אז אני מסתכל עליו, אז הם עושים לי בתוך המח... ואסור לי גם להסתכל על הציפורים, ממח שמם ושם זכרם. ככה הם היו עושים שזה יעשה לי על פלסטינים. מאז שנת 2016, ועד לפני חודש וחצי. לפני חודש וחצי, שהתחלתי לעלות כל מיני דברים, וזה וזה וזה, וזה, אז פתאום הם עשו שזה יהיה על כל דבר. זה לא רק פלסטינים ומשטרה והתעשייה האווירית ועוד כמה דברים, זה כאילו כל דבר. הבן אדם משתגע, המצב הלך והחמיר. מרשימים ושם זכרם. חיות האדם, חיילות המין האנושי, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בקצת שהם עשו לי.